בוקר טוב, זה כבוד גדול להיות כאן בקרב מפתחי MATLAB. אנחנו באנו לספר לכם קצת על Space.IL, הפרויקט להנחית חללית ישראלית על הירח, וגם על הכלים שאנחנו עושים בהם שימוש, בעיקר איך אנחנו משתמשים ב-MATLAB וסימולינק בשביל הפרויקט הזה, שהמטרה שלו להנחית חללית על הירח. יחד איתי נמצא דוקטור אבי ברליה, שהוא מפקד כוחות הבקרה אצלנו ב-Space.IL. הקבוצה שלו היא בעצם זאת שאחראית לכל נושא תיקוני מסלול, ובעיקר לנושא הנחיתה, אותם 20 דקות קריטיות שבהם החללית נמצא בדרכה על הירח, מתקרבת עליו במהירות שקרובה ל-2 קילומטר לשנייה, וצריך לעצור את כל המהירות הזאת, ואז יהיה לנו או תדה מומנט או או-או. ישנם עוד כמה אנשים מהקבוצה הזאת שנמצאים פה בקהל, אני אביא אחר כך אציין חלקם. קודם כל, יש פה מישהו ששמע על Space.IL, יודע מה זה, ראה, שמע? יופי, אז יש כמה כאלה בקהל. אז בואו נתחיל דווקא מ-Space.IL. המשימה של Space.IL היא בעצם להנחית חללית על הירח. בעצם אחרי ארצות הברית וברית המועצות, המטרה היא שאנחנו נהיה הבאים בתור. ונלחית חללית ישראלית לא מואשת על הירח, ארצות הברית וברית המועצות עשו את זה כבר לפני 40 שנה, אבל אז זה עלה המון המון כסף, כמה מיליארדי דולרים, ונכון להיום אנחנו רוצים לעשות את החללית הכי קטנה שנוחתת על הירח, בעלות של שבריר מהעלות שעלה התוכנית האמריקאית, וזה הולך להיות פעם ראשונה שחללית ישראלית מגיעה בעצם אל הירח. אחד מהמטרות שלנו היא להשתמש בחללית עצמה בשביל לקדם נושא של חינוך. מה שקרה בתקופת אפולו, ילדים ראו את האסטרונאוטים בטלוויזיה ואמרו, כשאני רוצה להיות גדול, אני רוצה להיות אסטרונאוט, אני רוצה להיות מדען, אני רוצה להיות מהנדס, וזה משהו שקצת חסר היום, אולי אתם מכירים את זה, שילדים של היום רוצים מאוד להיות בטלוויזיה, כוכבי רוק, בכוכב נולד, ברוקדים וכוכבים, אבל מהנדסים ומדענים כבר לא. ואנחנו רוצים לשנות את הפרדיגמה הזאת, בעצם להציט את דמיונם לכיוון הזה. מעבר לזה שאנחנו הולכים לעשות שם גם מדע, ואולי נדון בזה בהמשך. אנחנו חלק מתחרות שנקראת Google Lunar X Prize, זו תחרות בינלאומית שמטרתה להנחית חללית על הירח, חללית לא מאוישת, ולבצע תמרון של 500 מטר על פני הקרקע, אפשר מעל או מתחת לפני הקרקע, אף אחד לא בחר מתחת, כולם בחרו מעל. וישנם פרסים. הפרס הראשון הוא פרס של 20 מיליון דולר לקבוצה הראשונה שעושה את זה. אנחנו אגב עמותה לקידום של מדע וחינוך, ואנחנו מתכוונים לתרום את הכסף הזה למטרה הזאת. וישנם גם פרסי בונוס, למשל אם מוצאים מים מקבלים עוד מיליון דולר, אם מוצאים חייזרים מקבלים עוד מיליון דולר. לא, חייזרים לא, אבל יש שם עוד כמה פרסי בונוס כאלה, ואנחנו מתחרים בתחרות הזאת. שותפים לחזון שלנו בעצם עוד כמה אנשים נכבדים, יושב ראש סוכנות החלל הישראלית, נשיא מכון ויצמן, נשיא אוניברסיטת תל אביב ואחרים, שבעצם עוזרים לנו בתהליך הזה. אבל האנשים שבאמת עושים את העבודה הם כ-200 מתנדבים, אתם יכולים לראות תמונה של רבים מהם פה, 200 מתנדבים שבזמנם הפנוי בונים חללית על הירח. יש לנו חלק מהמתנדבים פה, בואו תרימו את היד, שיכירו אתכם. עד יש כמה... יש גם כאלה בקהל. מתנדב מספר אחת, הנשיא שמעון פרס, ולידו רונה רמון, אלמנתו של אילן רמון, אבל אלה האנשים שבזמנם הבנוי בונים את החללית לירח. שותפים איתנו, יש לנו כמה שותפים, תעשייה אווירית, תעשיית החלל הישראלית גם כן, ספונסרים בכיוון המדעי כמו מכון ויצמן, וגם כן נושאים שיווקיים, לא נרחיב על זה בשלב זה. קצת לגבי החללית, אז זה קצת אקס-ריי של החללית עצמה. רוב החללית, כמעט כולה, הוא בעצם מכלי דלק, שכאן בארטיסט קונספט הזה מצויים בצבע צהוב. אלה בעצם, החללית הזאת היא רוב רובה דלק, וישנו איזושהי קופסה קטנה בקצה, שהיא בעצם מערכת האלקטרוניקה או האוויוניקה של החללית עצמה. זה בעצם המוח שעושה את כל העבודה, ושם יושב כל המחשוב. וקרה משהו מדהים, כשנחתו על הירח באפולו, כל המחשוב שהיה בנאסא באותה תקופה, כולו ביחד, היה פחות ממה שיש לנו היום בכיס שלנו. בעצם המזעור, ובעיקר מזעור ישראלי של טכנולוגיות שיש פה בישראל, מאפשר לקחת את כל הידע הזה וכל האלגוריתמיקה ולדחוס אותה לתוך קופסה קטנה ולבצע נחיתה בכלי הכי קטן שנחת על הירח או הנחת על הירח. קצת לגבי איך אנחנו עושים את זה, בשלושה שלבים בדרך לירח. השלב הראשון הוא השיגור,
השלב השני הוא השיוט אל הירח, והשלב השלישי הנחיתה. מכיוון שאנחנו כל כך קטנים, אגב, גודל החללית הוא בערך בגודל הזה, חללית מאוד קטנה, הרבה אנשים שואלים אותי אם אפשר להיכנס בפנים ולטוס לחד לירח, יש כאלה שהיו רוצים לשלוח מישהו, התשובה היא, אם אתם נכנסים, בבקשה, אקחו אוויר כי אין חמצן. אנחנו לוקחים את החללית הזאת ומחברים אותה על טיל, מכיוון שהיא כל כך קטנה, אנחנו לא צריכים את כל הטיל עצמו, אנחנו יכולים להשתמש רק בחלק, בעצם רק בחלק קטן מהטיל, ולא צריך את כל הטיל עצמו, אז אנחנו בעצם יושבים מתחת לפריימרי פיילוט, מתחת למתעד הראשי של הטיל, ואנחנו למעשה לא צריכים לשלם עבור כל הטיל, רק על החלק שלנו, משגרים את זה לחלל, ואנחנו נפרדים מהטיל במסלול סביב כדור הארץ, לשם הולך הפריימרי פיילוט, שמצוי פה בצד ימין, ואנחנו ממשיכים בכוחות עצמנו מנקודה הזאת ואילך, אל הירח. חשוב לציין שמכיוון שאנחנו משוגרים כמשניים, אנחנו למעשה לא משוגרים אל הירח, אלא משוגרים לכיוון אחר לגמרי, והמטרה שלנו זה למצוא את דרכנו אל הירח. עכשיו, חשוב שתבינו את המספרים פה, הירח 380 אלף קילומטר מאיתנו, אנחנו צריכים להגיע למסלול של בערך 20-50 קילומטר בדיוק סביב הירח, הסיבה היא קרוב מדי, מתנגשים בירח, רחוק מדי, אנחנו עלולים לברוח וצריך להשקיע אנרגיה בשביל להחזיר אותנו חזרה, ולכן אנחנו צריכים לפגוע באיזשהו שרבול של 50 קילומטר. עוד פעם מספרים, 380 אלף קילומטר לעומת 50 קילומטר, זה פחות או יותר כמו להכניס חוט לקוף של מחט, אבל מהקומה השישית. ולכן אנחנו צריכים לעשות פה הרבה מאוד עבודה אלגוריתמית בשביל לתכנן את המסלול הזה ולהיקלע למסלול, ולאחר מכן לבצע את הנחיתה. יש לנו מספר אלגוריתמים, אבי ידבר על זה קצת יותר, חלקם משתמשים בעיבוד תמונה ועיבוד אופטי על מנת לזהות את תוואי השטח של הירח ולהתאים אותו בעיבוד תמונה וככה לגלות איפה החללית ביחס לירח, וישנם אלגוריתמים נוספים שעושים את זה על החללית עצמה, למצוא למשל איפה כדור הארץ, שנוכל לכוון את האנטנה לקלוט את התמונות על כדור הארץ. יש לנו גם אלגוריתמים שאמורים לזהות את תוואי השטח עצמו, שקלנו בזמנו לעשות אלגוריתם שיזהה אבנים על הירח כדי שלא נגיע כל הדרך הזאת ובסוף ניתקע באבן, וגם על זה אבי קצת ידבר. אנחנו עושים שימוש די נרחב במטלאב, כרגע הפרויקט עצמו הוא בשלב התכנון, זאת אומרת אנחנו עדיין בשלב התכנון על גבול להתחלת האימפלמנטציה ברמת הקוד, ברמת הסימולציות, ואנחנו נגיע בשנה הבאה כבר לנושא של מעבדה היברידית, Hardware in the Loop, והשיגור עצמו ב-2015, תכף נדבר על זה יותר, אבל אני רוצה להעביר את הבמה לאבי שידבר על השימוש במטלאב וסימולינק. תודה. טוב, בוקר טוב. מטלאב, יונתן אספר לכם קצת אוברוויו על המשימה, ומטלאב נמצאת כנראה בכל אחד, מטלאב בתוך SpaceIL מופיע כנראה בכל אחד משכבות הפיתוח, דיזיין, בדיקות, ויזואליזציה, אני קצת אדבר על כל אחד מהדברים האלה. אני חושב שכמעט אין רכיב שאנחנו לא עובדים עם מטלאב כדי לפתח את החללית, ובייחוד בתחום הבקרה. קצת על הבקרה, לפני שאני נכנס למה אנחנו עושים עם מטלאב, הבקרה עצמה זה אולי אחד הרכיבים הכי מרכזיים, אחד הרכיבים המרכזיים בחללית. הבקרה צריכה להתמודד עם אינפוטים מהחיישנים, כשכל חיישן הוא באופי אחר, עובד בתדרים אחרים, והמערכות צירים הם שונות, והמידע שהוא מספק לנו הוא שונה. הסיפור הזה נכנס למערכת ניווט, מחשב ניווט שיושב פה אחד, מי שמוביל את המחשב הניווט בבקרה זה אריאל רובננקו, איש סיסטמטיקס שעושה עבודה נהדרת בסיפור הזה. מחשב הניווט מוציא מידע על הבקר עצמו, הבקר צריך לדעת איפה הוא נמצא ומה המצב שלו לפני שאנחנו מחליטים להפעיל מנועים כדי לנחות או כדי לעשות איזשהו תיקון מסלול או רק אפילו להצביע לשמש כדי למלא את המצברים בחשמל. ובסופו של דבר הבקר צריך להחליט איך הוא הולך לבצע הפעלות מנועים, כשצריך להבין שיש לנו המון המון מנועים, יש לנו מנועים בדחף גבוה, מנועים בגז קר, וצריך לדעת מתי להפעיל כל מנוע, וזה מעין אופרציה מאוד מאוד מורכבת לשמור את החללית יציבה, כשבדרך קורים כל מיני דברים מעניינים, כמו נוזל שמשתכשך לו בתוך המכלי דלק, ו...
ועוד דברים מעניינים. אז מה אנחנו עושים עם מטלאב? אז באמת החל משלב, רק בשלב ההתחלתי, פשוט דיזיין של האלגוריתם. אנחנו מפתחים במטלאב את כל הקוד, מדבקים ובודקים סנריוז. מושיק דיבר על חלק מהתהליכים האלה. אנחנו באמת עושים לדעתי כמעט את כל התהליכים שמושיק דיבר עליהם, אולי לא בצורה אופטימלית, אבל אנחנו עובדים על זה. סימולציה שאנחנו מפתחים במטלאב זה סימולציית 6 דרגות חופש של כל הסביבה, הפיזיקה של הסביבה, החל מהמצב הפלנטרי, כן, מיקום של השמש, ירח, כדור הארץ, מודלים של גרביטציה. אנחנו ממדלים את כל מערכות החישה, אם זה סטאר טרקר, עוקב כוכבים, אם זה מערכות ניווט אינרציאליות, IMU, חיישן שמש, רדאר, כל הדברים האלה ממודלים במטלאב. אנחנו ממדלים את מערכת ההנאה, ואנחנו משתמשים בסופו של דבר במטלאב כדי לעשות איזושהי ויזואליזציה לכל מה שאנחנו מפתחים, שאולי אפשר לקרוא לזה אפילו חלק מתהליך הדיבוג. אז עבור הפיתוח, החלק הראשון שכתבתי שם, הדיזיין של הקוד והאלגוריתם, אנחנו מפתחים שם את מערכת, זה נקרא GNC, ה-Guidance Navigation ו-Control, דברים, רשמתי פה דוגמאות לקואטרניון אלג'ברה, ואנחנו משתמשים באופטימיזיישן טולבוקס, חלק מתהליך הבקרה שבו אנחנו בוחרים איזה מנוע פועל, מתי ולכמה זמן דורש תהליכי אופטימיזציה מורכבים. מערכת הניווט, אחד הדברים שאריאל עובד עליהם יומם וליל, או בעיקר ליל, פיתוח של מערכות קלמן פילטרס. אחד הדברים שמאוד מעניין אותנו לעשות, ואני מאוד מקווה שנצליח לעשות בקרוב, זה אוטומטיק C-Code Generation. משה גם דיבר על זה קצת, על תהליך הפיתוח. אנחנו כעמותה, משאבים גם מוגבלים, רוצים להימנע למשל מלהעסיק צבא של אולי מפתחים, שיקחו את כל הקוד שהאלגוריתמיקאים מפתחים וממשו אותו ב-C. מעבר להוספת בגים בדרך, זמן ההכשרה והכישורים שאותם אנשים יצטרכו הם יחסית גבוהים, והמשאבים שלנו הם מצומצמים, וזה כלי שאנחנו בקרוב נבדוק אותו ונראה אם דבר כזה יוכל לרוץ במחשבים שהם גם, מחשב המשימה של החללית הוא דל משאבים, ואני מקווה שלא לנו עם זה תוצאות טובות. סימולינק זה אחד הדברים שאנחנו גם כרגע נכנסים אליו, גם כל מערכת הניווט למשל כבר מפותחת בסימולינק, בהמשך כל הבקרה תשב בסימולינק. האפשרות של להשתמש בסימולינק תשפר את היכולת שלנו לדיזיין טוב יותר, מעין, הייתי אומר, אובג'קט אוריינטד כמעט, שכל התהליך יהיה הרבה יותר ברור. הסימולציה שלנו כרגע היא יחסית איטית ביחס למה שהסימולינק יאפשר לנו בעתיד לעבוד איתו, וכהכנה למה שאמר קצת יונתן בהמשך, הייבריד לאב, שבו אנחנו נוכל להכניס גם הרדוור ללופ של הסימולציה ולבדוק כבר מערכות חיות מורכבות יותר. זו דוגמה לאחד הדברים שאנחנו עושים בסימולינק, אריאל למשל פיתח את ה... זה מחשב הניווט, זה היי-לבל של מחשב הניווט, אפשר לראות בצד שמאל את החיישנים שנכנסים למערכת, בירוק זה כל המשערכים שנמצאים על החללית, ואוטפוטים שהמחשב ניווט אמור לספק, וזה רק רכיב אחד של שיושב בתוך כל לופ הבקרה. הסימולציה, קצת הסגרתי אותה קודם, הסימולציה אולי זה הכלי הכי חשוב שלנו והכי גדול שבאמצעותו אנחנו יכולים לבדוק את כל האלגוריתם שלנו. אין לנו שום, כל המשימה עצמה היא one shot. אנחנו משגרים, נוחתים, לא תהיה לנו יכולת לבדוק נחיתה אמיתית על הירח לפני. הסימולציה עצמה היא, אז כמו שאמרתי קודם, יש שם 6 דרגות חופש, פרופגטור של 6 דרגות חופש, פיזיקה של ריג'יד בדיז, משוואות תנועה, שיערוכי מרכזי מסה ומומנטים של אינרציה, סלושינג מודל, זה מה שסיפרתי לכם קודם על היכולת להעריך איך תנועה של נוזל בתוך מכלים, יש לנו 4 מכלים עם נוזלים שהכמות שלהם משתנה תוך כדי הפעלת מנועים בתוך המכלים, והם מזיזים ומפעילים לנו כוחות פרזיטים על הגוף עצמו ומזיזים לנו למעשה את החללית. מפתחים את
מודלים של מקטנה, כמו שאמרתי, חיישנים, דברים שכבר אמרתי קודם. ובסופו של דבר, הסימולציה עצמה, אנחנו יכולים לבצע, להוציא ממנה דוחות, סטטיסטיקות על הביצועים שלנו, שזה בסופו של דבר, משם אנחנו יכולים לחזור חזרה אחורה, לדבג, להוסיף שינויים לדיזיין, להוסיף דרישות אם צריך וכך הלאה. דוגמה לאוטפוט של מודל השכשוך, אותו סלושינג מודל, המומנטים שמופעלים בכל אחד מהצירים של החללית כתוצאה של תנועת נוזל במחלים. עוד דרך לויזואליזציה, מי שקצת מכיר בקרה, אז במקרה הזה attitude control, זה היכולת שלנו לייצב את החללית בהכוון מסוים. אז למעלה ניתן לראות איך אנחנו מעצבים את החללית ואיך היא מתכנסת לכיוון מסוים, ולמטה רואים את זה פשוט בכל אחד מהצירים. מה שרואים פה זה סרטון שאנחנו, אני אנסה להפעיל אותו רגע. כן, אנחנו גם יכולים לראות, לעשות ויזואליזציה של ה... רגע. כן, מה שרואים פה למעשה זה ויזואליזציה של הנחיתה עצמה, בצהוב אפשר לנחש שזה השמש, כחול, כדור הארץ, ירח מתחתנו, החללית שם, קשה קצת לראות אולי במרחק הזה, יש שם נקודות שחורות, מערכות הנעה שמופעלים, אפשר לראות אותם נדלקים ונחבים. אני אעביר את זה, זה אומנם fast forward וזה ארבע דקות של סרט, אפשר לראות את הטראג'קטורי של הנחיתה, ואנחנו יכולים ללמוד לגבי היכולת שלנו לייצב, אם אנחנו פתאום רואים את כל הסיפור הזה מתנדנד יותר מדי, ולראות באיזה פאזה אנחנו נמצאים כל הזמן. אז הנה זה החלק של הייצוב לפני הנחיתה, סתם סיפור, אנחנו נוחתים רוב הזמן, אנחנו אופקיים רוב תהליך הנחיתה, כי צריך לעצור את כל המהירות ההתחלתית של החללית, ורק בשלב מאוד מאוחר אנחנו נותנים מעין מכה קטנה ומעצבים את החללית לירידה אנכית כלפי מטה, וזה מה שראיתם קודם. זה תהליך שהוא מורכב לייצוב, החללית יחסית כבדה, והמכה הזאת היא מכה שמעניין לפתור איך חוזרים ליציבות אחריה. כן. לא. כן. לא, יונתן. כן, אז למרות שזה נראה כאילו אבי כבר פתר את כל הבעיות ולמעשה רק נשאר לנחות על הירח, אנחנו נמצאים בתהליך מאוד ארוך של פיתוח שבעצם מסתיים ב-2015 בשיגור. רוב 2013-2014 זה שלב התכנונים עצמם, וב-2014 אנחנו כבר נתחיל לעבוד במעבדה היברידית ב-Hardware in the Loop. כמו שאבי אמר, יש בעיה ממשית לבדוק נחיתה על כדור הארץ מכיוון שיש אוויר, כבידה שונה וכן הלאה וכן הלאה. ולכן הדבר הזה חייב לעבוד בפעם הראשונה, ואנחנו משקיעים הרבה מאוד מאמץ בסימולציה של הכלי הזה. התמונה הזאת היא אחת התמונות שאנחנו מקווים לראות ב-2015, של הילדים מסתכלים על החללית עצמה בטלוויזיה. זה כמובן רץ במקביל לכוכב נולד 20 ורוקדים כוכבים 18, אבל יש גם נוחתים על הירח אחד. אז זה הסיפור הזה. אגב, זה אחד התמונות היפות, אנחנו הולכים גם לגני ילדים בשביל להסביר להם על חלל ועל מה הם יוכלו לעשות שהם יהיו גדולים, ואתם יכולים לראות את כמות ההתלהבות שיש לילדים מקופסת קרטון שמקופלת בצורה הנכונה. אגב, לא הצלחנו למצוא כלי אוטומטי במטלאב שמייצר את הקופסאות קרטון האלה, אז השתמשנו במעצב בשביל זה, אבל אפשר לראות שבעצם את ההתלהבות של ילדים מהסיפור הזה, כמובן שיש שם איזו פעילות וכל אחד מצייר מה הוא לקח איתו על הירח, ויש את האלה שהיו לוקחים דובי וספר, ויש כאלה שלוקחים חמצן וטיל חזרה וכל מיני דברים כאלה, אבל אפשר לראות את ההתלהבות של הילדים מהסיפור הזה. הגענו כבר לכמה עשרות אלפי ילדים בסיפור הזה. אגב, אם יש מישהו כאן שיש לו קצת זמן ויודע מטלאב או סימולינק ומעוניין להצטרף למסע הישראלי לירח, אנחנו פה, אפשר לבוא אלינו, ואפשר גם כן להיכנס דרך האתר ולהציע ולבוא להתנדב ולעזור לנו במסע הישראלי אל הירח. יש שם גם באתר עוד איזושהי פונקציה נחמדה, אז פה יצאו לכם חולצה. אתם יכולים להעלות את התמונה שלכם אל החללית,
אז אנחנו לא יכולים לתת חולצה, אבל אנחנו יכולים לתת לכם את התמונה שלכם על הירח ב-2015. אני מקווה שזה גם כן תמורה נחמדה. ועם זאת, אנחנו ניקח שאלות. תודה רבה.